ברשות הרבנים האהובים, הקהל הקדוש, הציבור הקדוש, הנפלאים, חכם עזרא הצדיק, הרב משה יקר, ידיד נפש, ידע ריכטה שלנו, הרב אלון הצדיק, והציבור הקדוש, ישלם השם שכרכם, פועלכם הטוב ומיטב, ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, צור השמחות, בריאות, שמחה ונחת. ישמע השם ויוסיף, כה ייתן וכה יוסיף, תבורת גופה ונורא מעליה, בסייעתא דשמיא מופלאה ומופלגה, מעל המשוער והמצופה, אמן, כן יהי רצון. ימים אלו עוסקים עם ישראל בהכנות למתן תורה. ידוע בחסידות, אחד מהיסודות הגדולים לזכות לכתר תורה, זה לפי גודל ההכנה, גודל ההשגה. כך הבאנו, ואני נותן בחלב הארץ חלק ב' פרק ה' שלפי ההכנה תגדל ההשגה. והיו זקני החסידים אומר אמרי אמת ושפת אמת ועוד, היו אומרים שיותר מהשכר שמקבל על המצווה עצמה מקבל על ההכנה למצווה. בבחינת מה שאמרו בחולין קוף למד זין, וישכם אברהם בבוקר זריזותי אברהם כמה שמלן, שיותר מהשכר שקיבל על העקדה קיבל עצם ההכנה על העקדה. וכן העניין בכל דבר שההכנה דורשת אור גדול וכוח גדול, והנקודה המרכזית כאן שניתנת זה העבודה שזוכים בימים האלו, ולכן נהגו עם ישראל לעשות הכנה למתן תורה שלא מובן מאליו. וזה גם מתקן את השנה הראשונה של מתן תורה, שהייתה מתוך שינה והייתה מתוך כבדות, אז פה עכשיו מנדדים שינה ומתאמצים בעצם ההכנות למתן תורה ולכתרה של תורה, ואז הכל חסי להצטרוף למקום אחד שיביא למקום עליון ונפלא וקדוש, להביא בעזרת השם את המדרגות של התורה להשתלב ולהשתלם בנפש של האדם. ולכן זו זכות גדולה, ההכנה הנפלאה הזאת. זכינו השנה שהקדוש ברוך הוא עזר לנו סמוך ונראה לחג פסח, לכבוד מעמד אדון שלוש של המיול הארץ בנתיבות, להוציא ספר חדש של אבא, ליקוט מתוך כתיבי יד רבים שלו, של ממחד קנייני תורה, קראנו לו חיי העולם, חיי העולם נטע בתוכנו. ושם בקניין הראשון בתלמוד נתבאר בתורתו הקדושה שעיקר לזכות ללימוד תורה ולכתר תורה זה צימון לתורה. על דרך הוי כל צמא לכל המים, וככל שאדם צמא יותר אז גם יש לו כלים רחבים לקבל את המים בתוכו. ככל שיש יותר צימון לתורה בנפש, יש יותר כלים לזכות לכתר של התורה. אדם שמרגיש מלא וכבר יודע וכבר למד, כבר התורה פוסחת עליו. אבל דווקא בכוח הצימון של האדם, זה הופך אותו להיות כלי קודש. והכלי הזה מחודד יותר ומחובר יותר. רבנו אבך, אור החיים המזין, לפני 5 שנים דיברנו על זה כאן. הוא הביא שכל מה שניתנה תורה לעם ישראל, כדי לזכות על ידי זה, להיות מרכבה לשכינה. כלומר, אם אדם כל החיים עמל, אבל לא הגיע למרכבה, הנקודה המרכזית חסרה לו. ויהודי התחיל מתי שהתחיל והגיע לזכות להיות מרכבה לשכינה, אז הוא הגיע למרכז. וזו הנקודה המרכזית, לזכות להיות כיסא מרכבה לשכינה הקדושה, בלשונו התורה של אבך באור החיים המזין, ובקרבנו ממש תחנה השכינה הקדושה. ואיך עושים את זה? אז מלבד עניין של הלשמה, שהוא בלתי נמנע ועוד נצטרך לגוע בו בלי נדר, יש כאן את הנקודה המרכזית, זה הצימון. מי שאין לו צימון לתורה, הוא לא יכול להגיע להיות כיסא מרכבה לשכינה. ההכרח שהביא את האדם לזה זה צימון. יכול להיות שאדם עמל לפרנסה שלו הרבה שעות ביום,
אבל הועיל ויש לו בנפש צימון לתורה, אז הוא יושרה שם והיא תיקבע בקרבו. אבל שחסר הצימון, גם אדם כל היממה ילמד, חסר מי שיקיים את התורה בתוכו. כי עיקר הקיום של התורה בנפש, זה יבוא דווקא על ידי הצימון. וזה גם יגרום שיהיה חיבור של קיימה של האדם עם הבורא יתברך. מי יגרום לחיבור של קיימה ולסימון הגדול הזה? זה דווקא העבודה הנפלאה הזאת שהיא באופן חרישי ומדויק, וזה צימון. שמעתי פעם בהזדמנות אחרת מאבא עליו השלום, שאחד מהדברים שיעורר את הצימון, או חלילה סותם את הצימון, זה שאדם לא זהיר בקדושת העיניים שלו. מי שזוכה לקדש העיניים שלו והלשון שלו, שתי דברים שמאבדים כל הכוח של האדם הרוחני. ואם העיניים קדושות ולשון קדושה, אז בעזרת השם, בעזרת השם חס ולהצטרופה, ששכינה תדבר מגרונו. הכלל במושג שכינה מדברת מגרונו, שלא משנה כמה יהיו, כולם ישמעו. מספרים שבן איש חי עליו השלום, היה מדבר ביום חול 4,000 איש, בשבת רגילה 8,000, במועדים 10,000 איש, ולא היה להם רמקולים, לפני 150 שנה איזה רמקול היה, מה היה להם, ואיך היה מדבר וכולם שומעים. אז סיפרו שבן איש חי נפטר לבית עולמו, כיבדו את בנו חכם יעקב שישב על הכיסא. והוא המשיך, והנה הוא מסר שיעור בשבת הראשונה של השבעה, וכולם צועקים, לא שומעים, לא שומעים, לא שומעים. וכמה שהוא מנסה לצעוק, לא שומעים. אמר להם, מה אתם חושבים? אצל אבא אף פעם הוא לא דיבר. שכינה דיברה מגרונו. ואצלי בעוונות איפה אני, מה אנו בחיינו? אמרו לו, מה הכוונה? אז אומרים, זה כמו לב דין אחד שיש לו אוזניה. אחד שיש לו אוזניה קטנה בתוך האוזן, הוא יכול לשמוע מוזיקה מאוד חזק, והוא יעשה כפיים, והוא בתוך האווירה, ומשתלט לו במרוץ זה ממנו. ולהבדיל, אם יש שכינה מדברת מגרונו, הוא גורם לכל אחד שיש לו אוזניה. כל אחד שומע, גם בלי אוזניה שומע, שומע ושומע. והדברים פועלים, פעולה גדולה ויורדים חדרי בטן. למה? בגלל כוח הלשמה וכוח התורה. זה מפתח מאוד מאוד גדול. וזו הנקודה המרכזית שעלה יסוב הציר. ככל שאדם יזכה שהתורה תהיה יותר לשמה, אז גם יותר קרובה להתקבל. הזכרנו כמה פעמים דברי הזוהר הקדוש, זוהר בקיטצה, מאמר שנקרא מאמר מתחסד עם קונו. איזה הוא חסיד? המתחסד עם קונו עם כאן דילה. עכשיו אומר הזוהר של שאלה מאוד גדולה. לכאורה כמה ישיבות יש, כמה מוסדות של תורה, כמה בתי כנסיות, כמה מפעלי חסד ועזרה, כמה מקומות של צדקה יש, ואיך אפשר שעוד לא במשיח. ומי גרם שלא יבוא משיח? ומי הגורם המרכזי כאן שלא יבוא גאולה? ולמה לא באה גאולה? על מה לא באה גאולה? לכאורה למה? אם זה כל כך חשוב ועל ידי זה תבוא גאולה, אז למה עם כל זה שיש כל כך הרבה בתי כנסת וכל כך הרבה מקומות של תורה וחסד וישיבות ותלמודי תורה ומפעלי חסד וצדקות בלי סוף, אז למה לא במשיח? מי גרם שום? מי יוצר אותם להגיע? לכאורה היה צריך להיות כאן מזמן משיח. אם רק הייתה תורה גרידה, היה מזמן צריך להיות גאולה. הוא
אומר הזוהר הקדוש, הנה חינמי, תורה יש הרבה. תראו למה אני אלך רחוק, בואו נעשה השוואה, 30 שנה והיום, זה לא הרבה 30 שנה, יש הרבה בציבור שזוכרים לפני 30 שנה כמו לפני 10 דקות. כמה היה בתי כנסת בכל עיר? כמה היום? כמה היו ישיבות בכל הארץ? כמה היום בלי נוער? היום אפשר לספור בלי נוער. כמה כוללים היה? כמה היום? כמה תלמודי תורה היה? כמה היום? כמה חיידרים היה? כמה היום? כמה מוסדות חינוך לתפארת הקודש? וכמה היום? כמה מקומות ומוקדים של זיכוי הרבים היה? וכמה היום? לאין ארוך בכלל. עם כל פינה בעולם אתה מוצא דברים מופלאים ביותר. ואתה אומר, השתבח שם מולהן. אז איך יכול להיות כל כך הרבה דברים טובים, ולא במשיח? זה לא שאלה שלנו, שאלה של הזוהר הקדוש. שהוא שואל בעצמו, הוא אומר דבר נפלא מאוד. דבר נפלא, נפלא, נפלא. אומר הזוהר הקדוש, הנה חינמי. הרבה תורה יש, הרבה מצוות יש, הרבה חסדים יש, אבל לא הרבה פועלים, כל מה שפועלים למען השכינה הקדושה. עד רבה, בזוהר מקום אחר, כתב החריפות מאוד גדולה, שפועלים מתוך אינטרסים, או על דרך ונעשה לנו שם, כמו דור הפלגה, או מערבבים כל מיני פניות, עושים גם, אבל גם, גם בשביל זה, וגם, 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 גם חרבונה זכור לטוב. אבל כמה יש שפועלים רק למען אהבת השכינה הקדשה, להקמה שכינתה מאפרה, לפדות אותה באמת מהגלות. וזה נקרא לשמה, שאין לאדם שום עניין בכלום, רק לעשות נחת רוח לפניו. וזה שלמות של המעלות. שם הזוהר מונה הרבה מעלות. וזה מעל כל המעלות. וזה היה כוח של משה רבנו. שמה שעשה, היה בתכלית כל התכליתים של הנשמה. זה גרם למדרגות נפלאות. וזה גם שורש של כל כך הרבה ישיבות, כל כך הרבה מוסדות. וראית שלא צמח מהם ישועה. פעם, פנה איזה יהודי לאבא שלי, איזה דיין אחד. הוא שאל את אבא שלה, עם הרבה עזות, אבל יש כאלו שיש להם את העזות הזאת. הוא שאל אותו, איך הוא מסוגל לקחת על עצמו מה שהוא לוקח, להחזיק כל כך הרבה אברכים וכולי וכל מיני הוצאות, ברגע שהדעת האנושית לא יכולה לסבול אותם. זה לא שיש לו איזה כמה מיליארדים שמהם הוא גוזר. מכלום היה יוצר מציאות כל חודש. שחסרות שנים בהון עתק. אז אבא קראת מיד מה הוא שואל, מענה לו תשובה מבריקה מאוד. אמרו להבדיל את זה כמו אוטובוס, 40, 50, 70 יעלו באוטובוס, יהיה מפוצץ. הכל בסדר. כל עוד שיש אוויר בוקר גלגלים, הכל בסדר. אם יהיה חור בגלגל אחד, אוטובוס יצטרך לעמוד בצד. כלומר אמר לו, כל עוד שאני יודע שאני עושה 100% נשמע, אני לא דואג, אני יכול לעשות הכל. אם תיכנס פנייה הכי קטנה, זכור בגלגל. אתם מבינים שזה מפתח שיחזיק בתוך הכל. לפני הרבה שנים, עוד שהוא היה יושב, מדי יום ממטר את ראשון בבא סאלי, אז אחד הערבים בראש ישיבה אחת עם לב רק, ביקש ברכה עם בבא סאלי, ואז הוא בירך אותו איזה רגע, מה זה? הוא שאל בבא סאלי, אני רוצה לפתוח ישיבה על שם בן איש חי. אמר לו בבא סאלי, לפתוח ישיבה, כן, על שם בן איש חי? לא. מה? למה? אמר לו, כל צדיק שתעשה השמו, אם תגזור כמה אחוזים, כמה פניות, מסתדר איתך, יזרום איתך. בן איש חי, אם זה לא 100% ישמע, לא תצליח. או 100% או כלום. כשהוא יצא, אז אבא קיבל הוא לעשות בן איש חי. לימים אבא עשה בן איש חי. כי הכלל הוא לשמה. כשעושים לשמה, יש סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה. יש עזר וסיוע גדול מאוד.
ואז מוסיף אבא הקדוש שאין ספור שבחים נאמרו על התורה, אבל העיקר העיקרים זה ניצול הזמן של האדם. לא אומרים לאדם מה שהוא לא יכול לעשות, אבל ניצול הזמן זה מתנה שכל אחד יכול. יום אחד בא אברך אחד, שמע שיעור שלי, ושמע כמה יעדים שאני מציב בקהילה. אז אומר לי, איך אפשר? זה כל כך הרבה. אני יושב כל היום בכולל ואני לא מספיק. איפה יש זמן? אין זמן. מסדרים של כולל, ויש ככה ויש ככה. חמצתי לו פנים. אמר לי, למה? אמרתי לו, כמה זה כולל? כולה 7 שעות. מ-9 עד 1 כמה זה? 4 שעות. 2.5, 5.5 כמה זה? עוד 3 שעות. אז כמה זה? 7 שעות. יש לך 24 שעות ביומה. תוריד 7 שעות. 17 שעות. נו, קח עוד 2 לתפילות, 15. תנח עוד 5 שעות לישון, יאללה. עוד 2 באישה, הלאה. יש לך 8 שעות ריקות, איפה אתה שם אותם? בכלל לא מרגישים את זה. מי אמר שצריך להסתכל יום או לילה, לפני או אחרי, כל רגע פה לא יכול לנצל אותו. עורך זה לא הרבה זמן זה. מה יום כל זה? יום קצר. צריך להתחיל את הבוקר ופתאום לגמור את הערב. זה לא... לא אמורים להרגיש בכלל נשימה באמצע. אבל יש בינה ובינה. לפני התפילה ואחרי התפילה ולפני זה ואחרי זה. בדקות הקטנות האלו, אפשר לסיים 6 דקות האלו. יש ברכה. יש ברכה בניצול הזמן. וזה הכוח בהידיעה של התורה הקדושה. ניצול הזמן זה מתנה. זה מתנה גדולה מאוד. ושאדם זוכה לניצול הזמן, זה גם יעשה אותו מציאות של שמחה. הוא יהפוך להיות חפצה של שמחה. כשאתה עם האישה, אז אתה עם האישה. אתה עם הילדים, עם הילדים. אתה עכשיו עובד בפרנסה, אז עובד. זה נחת לפני השם. אבל עכשיו יש רגע, פנוי הרגע זה שווה זהב. תתרגם כל רגע למשנה, תתרגם כל רגע לסדר. אפשר להספיק המון. רק מהחטיפות מהצד. כשהיינו אברכים צעירים, יום אחד אבא אמר לי, והיה סדר ממש מפוצץ, היה יממה, גבול שיגעון מעומס. הוא אמר לי, בדקות הפניות, או בשניות הפניות, התחיל לגרוס זוהר. אף פעם עוד לא עשיתי זוהר אז. טוב, מה שאומר, היינו עושים. תוך 3.5 חודשים סיימתי פעם ראשונה כל הזוהר. עם זוהר חדש ועם תיקונים. בלי לשנות בסדרים כלום. רק מחצי דקה ו-20 שניות בדקה, ועוד 2 דקות, ועוד 3 דקות, 3.5 חודשים. ואז אמרתי, וואו, תראה כמה זמן מחליק מהצד. פתאום אתה עושה חשבון שגם חי פרקי המשנה אפשר להספיק לפני סדר. היום הגעתי למסקנה שעבר שמגיע 9 בבוקר. אחרי חי פרקים, המוח שלו עובד בערך פי 6 יותר מהר מעבר חרגיל. ואין סיבה שלה, זה לא בעיה. זה מאוד פשוט. 10-15 פעמים שמסיימים, זה כבר נהיה כמו השורש בביתך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. ואין סיבה שלא. הרבי חסידי חב"ד, מתפארים שהרבי היה מתפלל ב-10, אז גם הם צריכים להתפלל ב-10. אבל טיפשים, סליחה שאני ככה מברך אותם. למה טיפשים? כי הרבי מגיע לתפילה אחרי 12 שעות של תורה. ומאיפה הם באים? או בשבת למשל. מצאו בתחריר כתבים של הרבי הרייץ, מצאו תחריר כתבים שלו, פתקית עם כמה תנאים שהרבי הרייץ כתב, מה התנאים שלו לקחת חתן. ואחד התנאים הבסיסיים שלו, שחתן שלו לעולם ועד לא יצא מעין מכניסת שבת עד צאת שבת. מי מכיר תנאים כאלה? מי יכול לדבר בשפה הזאת בכלל? הוא היה גומר סעודה כמה? לא היה לו ילדים עליו השלום. נגיד ב-9 גמר סעודה. מתפלל שחרית ב-9, 12 שעות של לימוד רצוף היה לו. ורבי מקובל אלוקים ממש. לא היה שני לו בקבלה. לא היה שני לו בבקיאות. השחרית שלו לוקחת 4 שעות. אבי רשש. כל המכוונים שלו אין להם 4 שעות. כוונות. לא פלסף. מי שערי רשש, כל צמי, כלים לבושים לפי הסדר, אין דבר כזה. לא היה דומה לרבי. בכולה התורה.
אז אי אפשר להיות כזה. זה הרבה למעלה ממלאך. אבל אתה מבין שגם הגישה שלהם הייתה לעד קודש. כל תנועה שלהם זה הדבקות. לכן יכלו לחיות מתים ולברוא מציאות. על דרך שאמרו בשעה, סיבה הוא חבריה, ברור גברה. אבל היום, היום נשאר הכבוד כאן ועל כל בעלי חיים. העיקר חסר. מי שמבין מה זה תורה, הוא לא צריך אף דבר בעולם, הוא לא צריך אף ממצע. תזכרו אחי וידידיי, אנחנו לא צריכים ממצע בינינו לאלוקות. ותורה זה לא פעולה חיצונית, זה מנגינת הנפש, זה צריך להיות מאליו. זה צריך להיות מנגינה של חיים. אגב, יש בכמה ספרי מוסר ויראה, וזה שמעתי מהתרת ראשון רבי עובדיה עליו, השלום שהביא, שמי שמנצל הזמן, כל רגע פנוי לגרוס בתורה, פרנסה שלו מתברכת, פרנסה שלו מושפעת בשפע גדול ושמחה עצומה. והוא הביא שם סיפור יפה, אספר לכם סיפור. רוצים סיפור או לא רוצים? נעשה סיפור, אבל לפני כן צריך לחיים, הרבה שעות בכביש, לחיים. אתם לא נוהגים להגיד לחיים? פעם סיפר הרב עובדיה, שהיה בחלב, ברמצובה, שתי בעלי חנויות, שהיה להם בעיה קשה, בעיה הפוכה. אחד, הבעיה שלו, שלא עובד כלום. כל מה שהוא מביא, סחורה לחנות, סחורה יפה וטובה, ומעולה, וסחורה משובחת, אף אחד לא נכנס. גם מישהו נכנס, עושה סיבוב, הולך, כאילו חסר היבה, חסר חן, העיקר חסר. ואחד יש לו צרה אחרת, כל יומיים הקופאיות שלו עוזבות. למה? הוא קבלו דלקת פרקים, קופה לא מפסיקה בלי עינר. ארבע פעמים ביום ברנקס נכנס, עם משטחים לוקח לו, שפע גדול. אבל אף עובד לא מחזיק מעמד מהעומס שיש על הקופות. זה יש לו צרה, וזה יש לו צרה. אה? מה אתם אומרים? זה בשעה למה, זה בשעה למה. מה הרב לשתיהם תבוא מחר בשמונה. גם השני תבוא מחר בשמונה. ואחרת בשמונה, בא גם התפרן וגם העשיר. הרב פונה לתפרן. תגיד לי, ידידי, מה אתה עושה כל רגע פנוי? את האמת הרב, אין כמו ביטחון. גם פוליטיקה זה מאוד חשוב, הוא מאוד אוהב. וגם המצב הביטחוני, וגם כל מה שאומרים ברשתות, הוא חייב להיות מונח, כל הנייס. אם לא הבנתי. תחכה רגע, קרא לשני. תגיד לי, מה תאוות חייך? מאות האמת, אהבת חיי, והגית בו ימם ולילה. תתחיל לבכות, כמו בעוונותינו הרבים, שיש עול שנקרא פרנסה. אבל הרב, אתה יודע, במקום שלי בעסק יש לי מדף, יש לי שם 40 ספרים. כל חלק מחלקי התורה יש לי, תורה, נביאים, כתובים, לפי סדר העולמות. יש לי מדרש כזה, מדרש כזה, מדרש כזה, יש לי משניות על הסדר, פירוש כזה, יש לי גמר הבא ולירושלמי, ריף, רמב״ם, רן, ראש, ראשונים, יש לי תור בית יוסף, שולחן ערוך, יש לי זוהר, כתבי ארי, כתבים קדמונים, יש לי ככה, הלוואי אין נזכה, כל שנייה פנויה אני בורח לספר, אבל מי ייתן? מסתכל הרב לשתיהם, הנה אתה התשובה לא, ואתה התשובה לא. מה הכוונה? אמר לו הרב לשתיהם, אין דבר שמשמח את השם יותר מלימוד תורה בתמימות ופשיטות. כמו שכתוב בכתבי ארי בשער המצוות, בשער המצוות והתחנה, ניכר לימוד ועסק התורה נועל להקריאה בלבד. עצם הגרסה עושה נחת ועילוי גדול גדול לשכינה. עצם האמירה עושה הרבה הרבה רושם. עכשיו, אויל והוא כל כולו עסוק בקודש, אז הסמכמם רוצה לעצור את הלימוד תורה שלו, שולח לו 2,000 לקוחות ביום, שוגע אותו. שווה לו שיהיה עשיר, שווה לו שיהיה לו בלי סוף, העיקר שלו ילמד תורה. אבל השני,
שהוא כבר חסיד מושבע של סמכם, אז כבר שנכנסים לקורות, סמכם אמר, מה פתאום, שלא לא הבאת אותו מלאכתו, מה פתאום? אז הוא מוציא את כל הלקוחות. לאור זה, בא אליי לפני 7 שנים, אדם אחד בוכה, אני מכיר אותו הרבה שנים, היה אצל אבא שלי הרבה שנים, הוא בא אליי לשיעור ביום שני לאשדוד, אמרתי לו פלוני, מה עובר עליך? תראה הרב, יש לו חנות באיזה קניון גדול במרכז, כבר כמה חודשים לא הולך כלום, וככה וככה, אמרתי לו, הולך לאוטו, הנהג שלי באוטו, תגיד לי, אביא לך את המשניות שלי, הולך לאוטו, ספר משנה, קרח כל השס משניות וקרח אחד. אמר לי, מה זה? פתחתי לו, ממתי קוראים? אמרתי לו, מי פה? כל שנייה פנויה. אתה מגיע בבוקר, תשב על הקופה, כל שנייה פנויה רק תגרוס. הבנת, לא הבנת, אבל מילה במילה בכל רם. מישהו עצר אותך לשאלה, תשים אצבע על המילה, תענה לו ואתה חוזר. אמר לי, סנוב? אמרתי לו, כן, סנוב. שלב ראשון, כן. שצריכים אותך למשהו תתפקד, כל שנייה פנויה רק תקרא. אמר לי, טוב, זה יעבוד? אמרתי, בוא ניפגש שבוע הבא בשיעור. ולא נאמר לך עוד 30 שנה, עכשיו שבוע, תבוא עוד שבוע, תגיד לי, נדבר עוד שבוע. באחרי שבוע, הפנים שלו קורנות. אמרתי לו, נו, מה קרה? אמר לי, לא יודע מה יש בספר הזה שהבאת, אולי כישופים. אמרתי לו, ברמיין. אמרתי לו, למה? אמר לי, כאילו נפלו אוטובוסים של אנשים על החנות. אמר לי, אבל מה נעשה, בני דודים? אמרתי לו, משלמים או לא? משלמים, אך פתחה, ואכלתם שלה לא יבחם. אמר לי, רב, אתה יודע, אפילו משנה אחת, אני לא מספיק לקרוא ברצף. אמרתי לו, סימן טוב. סימן שהסגולות של העובדים עובדות. למה אני אומר את זה? יש איזו טעות כוזבת בעולם, שמישהו לא אברך ולא זה ולא זה, אין סיכוי שיצא ממנו. גדולי ישראל יצאו משתי תנאים. אלו שידעו לנצל את הדקות הקטנות, ובתמימות ולשם שמיים. לא מגאונים, לא מבריקי שכל, ולא חריפים ולא כלום. זה כל אחד יכול. אין אחד שלא יכול. וצריך לעשות סדר בכל חלקי התורה, וזה עיקר הקניין הראשון של בית תלמוד. ובשביל זה צריך לפתח את הצימון לתורה, וככל שיהיה יותר צימון בנפש, אדם יכול לזכות יותר לכתרה של תורה. צא ולמד מה שכתב הרמב״ם, יכול תלמוד תורה פרק א' הלכת, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני בין עשיר, בין שלם מגופו בין בעל איסורים, בין בחור בין שהזקן גדול שתשש כוחו, אפילו היה אני מתפרנס מסגם חזר לפתחים, אפילו בא איש האובנים חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ולא ישן מרבגי תבוא יומם ולא לו, כלומר קשר חייב, וקשר של קיימה זה רק על ידי תורה. ואני יודעתי לא להצטמצם על דברים קטנים. אם בקשת להיחנק, אם אדם מבקש להתעלה, תעלה באילן גדול. כבר יכול להציב לו יעדים גדולים, ואפשר. אם אדם יעבוד נכון, יש כל כך הרבה ברכה בזמן. אפשר בדקות הקטנות לחטוף בלי סוף. יש הרבה מלמדים בחידר. בשלב מסוים נכנסים למשבר, למה? עובדים 7-8-9 שעות, נגמר להם האוויר, כבר מותשים. אז מה נעשה? איך הם יעשו? אבל אם הם ידעו לנסה את הדקות הקטנות לפני, לקום באשמורת, מקום לקום ב7, או ב6, לקום ב3. מקווה, ברכות השחר, תיקון החצות, זה א' ב' של יהודי, בלי זה, לא עושה כלום. ומשם כל שנייה לנצל, בינו ובינו בהפסקות שלהם, אחרי צהריים, בערב, דקות הקטנות פה, ב5 דקות פה, 3 דקות פה, זו ברכה גדולה מאוד. זו ברכה מאוד גדולה. פעם ישבתי עם רבי אחד, ישב איתי שכיתה ב', והוא שאל כל מיני שאלות, ראיתי שחסר לו משהו בנקודה הפנימית. אמרתי לו, תקשיב, לפני שאתה פותח שיעור חומש, אחרי תפילה בבוקר, 10 דקות אתה יכול לתרום? אמר לי, כן. עם הילדים, כן. תתחיל לקרוא איתם משניות כמו תהילים על הסדר. דק שלכולם יש עשי משניות קטן, עם כתב יפה, 10 דקות.
וביחד יקראו כל יום פרק 2, 3, ככה לכמה תספיקו, 5 פרקים, 3, עד שקריאה שלהם תהיה רצופה וחלקה. עשה ככה כמה חודשים מסיעים לכולם שעש משניות. אם אחד הוא בא בוחר, הוא הרב אף פעם לדעתי, יש כאלו שמות של מסכתות. אמרתי לו, זה יופי. עכשיו גם אתה וגם הילדים יודעים. הוא עשה את זה עוד פעם, עוד פעם. היום זה הפכה להיות מנהג באותו מקום. היום זה כבר 20 שנה שהם כבר רגילים. עושים את זה כבר טקס. אבל זה כל ילד יכול לעשות את זה. במקום לקרוא מה כתוב על הבקבוקים של קוקו קולה, אפשר להרגיל אותם, לאמן אותם. זה נקרא ותרגילנו בתורתך. אצל אבותינו שהיו הולכים בדרך, הם לא היו עומדים את הדרך בדקות, היו עומדים את הדרך בפרקי משניות או בפרקי תהילים. זה 30 פרקים, זה 40 פרקים, זה 20 פרקים. זה מסכת שבת, לא זה 8 פרקים של שבת. זה 12 של כלים, לא זה 3 של זה. הם מדברים בשמות של פרקים לידים את דבר. וזה נעשה לבד כאשר אדם יהיה במקום הזה. זה לא צריך שום הנהגה חיצונית. וזה מקום של יהודי. זה כל בעל בית פשוט יכול לעשות. אנחנו נמצאים בעיר קודש צפת. יש היסטוריה גדולה על צפת דווקא בפרט הזה. תראו, יש בכמה כתבים, הבאנו בחיל המארץ חלק זין, כן, כן, חלק זין, פרק יוד גימל, עונף גימל. מה היו עושים כאן החסידים קדמונים בזמן הרבה נוערי? תראו, השגחה פרטית, מחרתיים, הילולה של מערכו, יד ימינה של רבנו ארי. ואתמול היה ישוע בן נון, שהוא קיבל ישירות מפי משה רבנו. כלומר, שבוע של כל התורה מתקפלת בשבוע הזה. אין קבר של משה רבנו. ישוע בן נון הוא המפתח של התורה. ורבנו ארי מפתח של הקבלה, מפתח של הסוד, של הפנימיות. שתי ימי השבוע הזה, זה פתח את השבוע וזה סגר את השבוע. אז היו רגילים, היה רבי אברהם הלוי, מעיר את כולם בצפת, כאן כל יום בחצות. והם עורר אותם לתיקון חצות, והיו בתי כנסיות מפוצצים מפה לפה. כל המון עם, כולם באים מחצות עד הבוקר. ומה היו עושים? כל אחד לפי הרמה שלו. מי שיש מחנון אותו בפנימיות, קבלה. מי שפחות בשס, שס, פוסקים, פוסקים, שולחן, כל אחד לפי הרמה שלו, מי שמשנה, משנה, מדרש, מדרש, מי שלא תהילים, אבל אין אחד שיבטל. יש חידה, זכר צדיק לברכה, רבנו החידה, הוא אמר על החידה, כל מה שהיו עושים סדר לימוד, מחצות עד הבוקר, זה הכנה לתפילה. ולפי ההכנה בלימוד תורה, לפני התפילה, כן יש השפעה שמוכין לגדלות שיכנסו בקריאת שמה, בעמידה דאורייתא, ואז לפי זה השפעה של הבהירות והמוחין לגדלות של כל היום. בעל שם טוב אומר בצוואות הריב"ש, אדם שלומד בלילה ילמד הרבה נושאים. לא יקבע על עניין אחד, אלא כל כמה דקות יחליף עניין ועוד עניין ועוד עניין. יש סדר שהיה עושה רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. אז עכשיו שהוא נפטר זה יתבסס יותר, אבל עוד בחייו לפני הרבה שנים, אני הכרתי את זה בלי להכיר שהוא עושה ככה, מסברה, מסברה של היגיון של בן תורה פשוט, וזה הסדר שהיינו עושים בעצמנו גם בכל הלילה הרבה זמן. וזה בערך 10-12 שעות לוקח, אבל זה כל התורה, פעם בשנה מסיימים הכל. אחר כך יום אחד פגשתי חבר טוב, שהוא נכד של רבי חיים, שהוא היה ראש כולל אצלנו במערכת. אז שאלתי אותו, יצא שדיברנו באקראי, אז הוא ראה את הסדר שלי, הוא אומר, מה אתה ראית אצל סבא? אמרתי לו, לא, מה יש לסבא? הוא ניקח הסבא שלי עושה, יפה, לא ידעתי. הוא אומר, איפה אתה יודע? אמרתי, זה היגיון של בן תורה, שמנצל את הזמן, שרוצה לנצל את הזמן. אז פעם אחת אני אומר לכם, זה קצת קשה. שנייה, שלישית, זה כבר ילך לכם בתוך העצמות. ואל תתבלבלו. ואתם תראו כמה התורה מתוקה וכמה היא מאירה את העיניים, וחבל על הזמן. ותדעו לכם כל הצרות שבעולם תחסכו, אם תזכו לנצל את הזמן. זה המתנה הכי יפה שיש בחיים. אתם תראו שאפשר בנזיד עדשים לפתור את הבעיות פרנסה. כל שאר הבעיות והעולות ממש נפרדים לגמרי. ויחו בעל עולם מפני שמן.
אמרו לו שסנחריב פני שמנו של חזקיהו. ומי שמנצל את הזמן, זה המתנה הכי יפה. אנחנו גדלנו על ברכה שהתרת ראשון בסוף המאיר. הוא היה אומר לנו, מתמיד, זה מי שיודע לנצל 60 דקות בשעה. וזה מתנה. לא צריך להיות חולה נפש. אבל בטעם הטוב. הבעל שם טוב הנהיג לתלמידים שלו, ללמוד 55 דקות ברצף, ואז 5 דקות ניגון. נגיד 9, 9, 55. מ-55 עד 10, איזה ניגון, איזה כוס מים, איזה בדיחות, איזה עברו קטן, לא נורא. עוד פעם, 10, זה 55. אבל 55 דקות נקי. כלי קודש. וכך הם מגיעים למדרגות נפלאות. וזה כל אחד יכול להגיע. וזה גם יותר מזה, גם חינוך יפה לילדים. ילדים שיודעים שגם שאבא צריך עמל הפרנסה הרבה שעות. אבל בערב אבא יגיע הביתה, הוא יישב איתם, הוא ישמח איתם. אבל דקה פנויה, תראה של אבא ספר ביד. אני לא זוכר בחיים שלי, משנולדתי שראיתי את אבא שלי פעם אחת בטל. אם היה לומד, לומד, אם היה ישן, ישנים מאכל, אכל. אם עכשיו יש לו 500 מכתבים, צריך לטפל בהם, צריך לענות לתשובות. אבל אין דקה פנויה. אבל רגע פנוי, לא היית ספר עד 3, היה לו כבר ספר ביד. ילדים קולדים את הבינה ובינה. וזה כל אחד יכול. וזה הקניין הראשון בתלמוד. מלבד זה, יש נדבך נוסף בתלמוד, זה עצם הלימוד של גמרא. בחיל הארץ עוד כתב יד, אני עוד לא יודע איזה חלק זה יצא, כתבנו בערך כמות כמו, אולי כמו שתי חלקים, לא יודע אולי יותר, לא נורא, אולי לא יודע כמה זה יצא, על חלקי התורה. ושם כתבנו על 5 חלקים שבתורה, מלמטה למעלה, כנגד חלקי הנפש, נפש שורה שמח הירידה, אז כנגד הנפש זה מקרא, תורה נביאים כתובים, כנגד המשנה זה משנה ומדרש, כנגד השס ופוסקים, נשמה זה שס ופוסקים, קבלה זה, וקבלה זה כנגד נשמה לנשמה, ויחידה זה חסידות, רזין זה רזין. קבלה זה רזין, ורזין דרזין זה חסידות. עכשיו כתבנו מעלה של כל חלק, באופן ודרך הלימוד של אותו חלק. בגמרא, הבאנו דברי אחידה. מרן אחידה הקדוש כותב, זכותי הגן עלינו, שבגמרא יש חלק שמוליד את הכוח לברר בין הטוב לרע. ורק מי שלומד גמרא, ניתן לו המתנה הזאת להבדיל ולברר בין טוב לרע. לכן אסור לעבור יום בלי דף גמרא. לא כדאי, לא משתלם. באמת אני אגיד לכם, שמתרגלים נכון? אפשר לאכול 6, 7, 10, 12, זה לא זמן בכלל, זה לא... כל הקונצים זה בהתחלה, אחרי שנכנסים, טועמים, זה... טעמו רואו כי טוב השם. מתי מת אין הצלחה באחר? אחר כך, אכול וסבוע ויותר. ובמידה שאדם מודד, במודד דינו. כמו שהוא יתאמץ מלמטה, אתם תראו שיעזרו לו, ויהיה לו לעזר וסיוע מלמעלה. ומי שזוכה בזה, זה מתנה הכי יפה שיש בעולם. אין מתנה יפה יותר מניצול הזמן. אחד הדברים היפים ביותר שהיה לרב עובדיה, זה ניצול הזמן שלו. בניצול הזמן, לא היה דומה לו. וזה גם בינו ובינה. גם הערכה לאנשים כאלו גודלת בבית. בדרך כלל אנשים כאלו אפס בעד שלום בית. זה לא קשור אליהם המושג בעד שלום בית. זה לא שייך אצלם בכלל. זה לא מתחיל אצלם בכלל. זה גם לא יהיה אצלם. למה? כי השכינה שמחה בכל מה שהם עושים. וזה מפתח מאוד גדול. זה מפתח שכולל הרבה מפתחות. ולכן אשרי חלקו שמי שזוכה לנצל את הזמן. אבל לימוד גמרא מעל הכל. זה נקרא עמוד שדרה של התורה. הרב וולבה בעל אישור כותב, אנשי התורה חיים בעולם ברור. אלו שזוכים לברר סוגיות וללבן אותם בתארה וליבא דהלכתא ולרדת לעומקיה של התורה, הם זוכים לבהירות גדולה. זה אנשים שלא מתבלבלים ויש להם ברכה ועזר וסיוע גדול מאוד.
זה מתנה גדולה. אז אני מסכם. יש מעלה לסדרים שהם כסדר, מה שנקרא לפי התוכנית, ויש שלא כסדר. במובן השני, חטוף ויכול. על מעדן, בהילולה דמיה. ומה שמספיקים מהצד, לפעמים זה רווח גדול, גדול, גדול. פעם שאלתי, רב מלצרים אחד, קצת על המקצוע שלו, הוא בא שאל כמה שאלות, אני צריך להבין כמה דברים. אז הבנתי שמצד האולם הוא לא מקבל הרבה, בכלל. אז למה הוא מחזיק מעמד שם? כי מה שהוא עושה מהצד, זה פי שש ממה שהוא מקבל מהאולם. אז הבנתי. אמרתי לו, יפה לימדני אמרץ. אמרתי לו, מה הכוונה? אמרתי לו, לימדת אותי פרק בניצול זמן. גם אם ההגדרה הרשמית היא משהו אחד, מה שבן תורה יכול להספיק מהצד, זה מתנה שאין לסוף. ואתם נעשו את זה. עד שאדם יעשה ככה וככה, הנה, נסיים פעם אחת שעס, ועוד פעם מפה ומשם. תכף רבי שמעון, מגיע ל"ג בעומר. מה זוהר עושים רק בל"ג בעומר? כל השנה אפשר לזכות. כמה דקות כל יום יאיר את העיניים, מתאר את הלב, מתאר את הנשמה, את הנחה על הסדר. שמתחילים לאכול את הבבלי, לא מרגישים, זה צריך, לא לספור דפים, זה לבד, זה שורה אחרי שורה, פתאום אדם מצא שהוא סיים, ככה וככה, ואתה דבר ירושלמי, איך מסיתים אותך, אומרים לך קשה, לא, אין קשה, הכל בסדר, הכל מתוק, הכל קל, מוח יהודי שמניח צפילין רשי ורבנותם, וגם טוב במקווה, יכול גם להזיז הרים וגבעות, גם לפרק בטון בשיניים שלו, לא צריך שום דבר, וזה נקרא בתלמוד, ובפרט שזוכרים להשקיע בעמוד שדרה של התורה שזה שעשה פוסקים. כי תזכרו, לא נקרא תמיד חכם, מי שבקים בכל התורה, אנחנו נקרא תמיד חכם. גם מי שבקים בכל הזוהר זה מעלה, אבל עדיין, תמיד חכם, אחד ששואלים אותו בכל מקום דבר הלכה ומשיב. גם הוא לא אמר לך אותו רגע פסק, הוא אומר, צריך לעיין, למה הוא נקרא תמיד חכם? כי הוא יודע איפה הוא לעיין. תשאל שאלה פשוטה, אדם משור, לא בטוח שידע. גם תשימו לב רוב הרבנים שמוכרים היום, זה רבנים של אור החיים, לא שישיבת אור החיים, ששולחן ערוך אור החיים. זה עיקר התמצאו קצת נגיעות ביורדה וזו. לא הרבה מונחים בכל ארבע שולחנות כמו שצריך. יום אחד ישבנו על המכתבים, יש כל שבוע במזל שלו, ויש הרבה. אז אותו יום אחד המזכירים שאל אותי כמה שאלות, ראיתי שהוא צריך קצת חידוד. אמרתי לו, בוא אני אראה לך, בוא נעשה לך בית ספר קטן, תראה כמה חשוב ונצל זמן. אמרתי, יש כאן שאלה, הייתה שאלה לכאורה פשוטה, לא ייכנס טכנית, הייתה שאלה בהלכות שבת, לכאורה מאוד פשוטה, שברמה שאפשר לתת תשובה שכן ולא, פשוט, ויש שם יותר לכאורה מהלשון, צדדים לומר את הכן מאשר לא. אמרתי לו, מה אתה רואה כאן? איזה בעיות אתה רואה כאן? אם אתה רואה? אני כן יש כאן ככה, אם כאן סוחט או לא סוחט. אמרתי, זהו. בדקה אחת הוצאתי לו 12 בעיות, בכל ארבע שולחנות. יורדה באבן, בחושן, אחד אחד. אמרו לי, מכילה הרב, ואולי. אמרתי לו, בוא נעשה בית ספר, תתקשר, תזדהה, תגיד ששאלתי שתי שאלות. ככה או ככה, הם יגידו לך ככה, והם יגידו לך א', לפי א', תכתוב לך, לשאול עוד שלוש שאלות, אחד, ככה וככה וככה, נתתי לו תסריט שיחה שלם, נתתי לו בוא תראה ואנחנו נעשה כפיים ביחד, הוא באחרי רבע שעה מבויש, נתתי לו מה, הרב כל ה-12 חששות שלך, כולם אמיתיות, נתתי לו ראית, אתה צריך לראות את כל זה בתוך השלוש שורות של השאלה הפשוטה, המתקילה הזאת שהיית כאן, מי שלא לומד כל התורה, הוא לא יכול לדבר שם. זאת ועוד. כשמגיעים למעלה, אדם יזכה ללמוד וילמדו לו כל מה שלמד כאן. מה שלא הוציא בפה שלו, לא ידברו איתו על זה. אל תאמינו בחלומות, אל תאמינו בדמיונות. יבוא אליהו, יבוא רבי נחמן, ילמד לך, זה לא יקרה. מי שלא מקיא חלב שינק משדי אמו על התורה, זה לא יקרה.
תורה נקנית בעמל וביגיעה ובקדושה. למה דומה הקדושה? תראו, מה יש כאן? קפה כולם רואים. למה לא נשפח? פשוט כוס שלמה. אבל כוס, חלילה, סדק קטן, לא ישר כלום. קדושה זה כלי שלם. שיש חור בכלי, אתם מבינים שחבל על הזמן. יש דברים שהם כללי יסוד. וכל זה נכנס בקניין הראשון של בית תלמוד. אז אחרי שאדם זכה, שיש לו גם יד במקרא, הביא רבי חיים וולוז'י, נפש החיים. אביהם של כל הישיבות הקדושות. שהדבק של התורה זה תנ"ך. זה גם לא הרבה. אם תעשו כל יום חומש רש"י, פרק נביאים, פרק כתובים, כל שנה אתם מסיימים תנ"ך. יש הוצאה יפה שעכשיו הוציא ידידנו, הרב יוסף אלנקווה, יזכר לטוב. הוא עושה תנ"ך קורא, מאוד יפה. הוא חילק אותו לימות השנה, דף יומי בתנ"ך. כל יום אחרי שחרי דף אחד, שתי עמודים, אתה מסיים תנ"ך. ככה, אני אז היינו עושים, אנחנו סדר שהיינו צעירים, פרק, חומש רש"י, פרק נביאים, פרק כתובים, סוגרים בשנה בנחת, בלי שבת, שבת תחזור על הכל. ככה אז יצא לנו, אז. אותו דבר, שניות. חי פרקים בהתחלה, לוקח הרבה זמן, אחר כך 20 דקות, חצי שעה. יכולים לזה בלי להרגיש בכלל, אז זה ממש מהצד, כנ"ל בבלי, על הסדר. על הסדר, לאכול זה לא נורא, זה... ולי זה לא הולך כלום. רמב״ם, פרק רמב״ם כל יום, מה הבעיה? פרק רמב״ם 10 דקות, רבע שעה. הרב עובדיה יעשה כל יום פרק. הרבי תיקן לעשות ג' פרקים. ג' פרקים כל שנה גומר כל הרמב״ם. רמב״ם כתב הקדמה ליד החזקה, מי שלומד רמב״ם, סיכום של כל התורה כולה. גם הרמב״ם אלוף בהמחשות. גם מי שיש לו גלגול של שיש, ילמד רמב״ם מבין אותו. כן. ככה, זה רמב״ם יש לו שפה מיוחדת. יש כמה חכמים שקיבלו מתנת שמיים, השפה שלהם דיבת דרכיה. תזכרו, ככל שהאדם גבוה יותר, השפה שלו פשוטה יותר. תראו, תלמדו לשון של ראשונים, אין כמוהם בעולם. ואחרונים, לשון של המסובכת שובר שיניים. ואלו בדור שלנו, בכלל, הם חושבים שהגאונות שלהם לכתוב לשון שאף אחד לא מבין כלום. צריך לעשות טיפול שורש אחרי שלומדים את התורה שלהם. מסובך. למה צריך את זה? תראו רמב״ם, איזה פשוט. יש, תראו חינוך, איזה כיף ללמוד חינוך. רבי יחיאל מיכאל אפשטיין, ערוך השולחן. סיכום שכל שולחן ערוך. תלמד טור בית יוסף, עם כל נושא כלים. שולחן ערוך, עם כל נושא כלים. תלמד אחר כך ערוך השולחן, כל מה שלמדת חודשיים, מסכם לך ב... כמו סיפור עשה לך את זה. איזה מתוק זה, איזה יופי זה. לפי הדעה הרחבה שלהם, הפשטות שלהם. וככה הצליחו. זה מפתח, זה מתנה גדולה הדבר הזה. זה ממש מתנה גדולה שמזכה אותנו, זה ממש מתנה. ראיתי עכשיו בחג, בחסידות, ולא קם נביאות בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים. דווקא משה רבנו זכה לנבואה הגדולה ולאור הגדול והעצום הזה. ודיבר השם פנים אל פנים, ועם כל המעלות שלו לא נשתבח, אלא מה ענווה? למה ענווה? לפי מה גודל הענווה? לפי גודל שערי בינה. הקדוש ברוך הוא עשה 50 שערי בינה. על משה רבנו נאמר ותחסרו מעט מאלוהים, מה זה אחד? אז משה זכה למ"ט שערי בינה. בגלל שהוא זכה לממתת שערי בינה, מתוכם זכה לענווה. הענווה האמיתית היא תוצאה של ממתת שערי בינה. וככל שאדם זכה ליותר שערי בינה, זוכה ליותר ענווה. מה אתה מבין? שמי שלא, ממילא, אין יהודי בחוץ. אבל זה מה שיקשור אדם. גם מהצד, ואל תקשיבו למי שיגיד לכם הגרסה לא שווה, זה לא נכון, בפרט בדור שלנו הכל שווה זהב, בוודאי שיש מעלה להתבוננות, לעומק, זה לא שאלה בכלל, יש באדמו"ר הזקן בהלכות תלמוד תורה שתי גדרים, יש גדר של מצוות תלמוד תורה, שזה עצם האמירה כמו שכתוב שער המצוות ועד חנן,
ויש לימוד תורה בהתבוננות, שתכלית של להגיע לידיעת התורה. זאת אומרת, זה שתי מצוות. ושתיהן נוהגות בכל אחד. יש לפעמים יש תקופות יותר עדינות. זהו כלום. עם כל הצעירים של הדור שלנו, על כל משבר קטן, מקום ליפול מהישיבות, היו מנסלים את הזמן, והיו זוכים לנסל את הזמן, הם היו תמיד שמחים, והיו מתעלים, והם חוסכים כל הנפילות שלהם. בכלל לא נפלים, עושה כאפור סופה, ונגמר, מה קורה עם הקנה סוף? גם בסופה גדולה לקנה סוף אחר כך, אתה חושב נעקר, עבר שבוע, יצא השמש, חוזר, עומד, קנה על מקומו. אותו דבר, עבר סופה, נגמר, לא קרה כלום. לכן צריך להחזיק בשתיהם. וזה בכלל הקניין של הראשון של תלמוד תורה, שאין לתלמוד. לכן אבא מוסיף שיש חובה קדושה כל יהודי לדעת את כל הש"ס. פעם עשו תאריך כתבים של הרב משה פיינשטיין, שבא רוב ימיו שנמצא שם, הודות לאל יתברך סיימתי הש"ס 202 פעם. עשיתי סתם חשבון של ידיעות, נגיד הרב מגיל 10 התחיל ש"ס, נגיד עד גיל 80, אני לא יודע, אני רק סתם עושה חשבון. כלומר, 70 שנה עשה 210, 202, הוא חי אחר כך, באיזשהו שלב שהמבוגר מצאו את זה. אבל מעל 200, 202 זה הרבה. כמו כל 3-4 חודשים סיים ש"ס, בערך 30-40 דף ליום. איפה הפסקים שלו בהלכה? הרב היה גם ראש ישיבה. ראש ישיבה לא יכול לשלוף, זה לא תישוש צץ רץ. יש שיעור צריך לשבת עליו 13 שעות, 20 שעות, 50 שעות. מי שאה בישיבה אדם אני אומר. יש שיעור צריך לשבת עליו 60 שעות. יש לילות וימים צריך בשביל להעמיד שיעור כמו שצריך, זה לא מובן מאליו. מה זה ככה? זה לא ככה. צריך להעמיק מקומות ולטייל בכל התורה לפעמים בשביל להגיע להוציא סולת. אי אפשר למכור את הילדים לוקשים. צריך לדבר איתם ברור, עם מחובר, עם עומק, עם דברים מדויקים. זה כוח גדול. 202 פעם. תראו איזה כוח זה. והיה גם אצל העם הרב, איפה הכשרויות שלו, ואיפה העירוב שלו, דעתו מעורבת בין הבריות, משאבלי כבוד יודע מה הרב עשה שם. זה עוצר בלום, זה לא יתואר בכלל. איך מספיקים כל כך הרבה, אם לא הדרך הזאת. עכשיו היה צעיר, הוא היה מאוד קרוב, בין היתר עם הרב עובדיה. אז הוא הקים איזשהו בית דין סגור, אז 10 שנים אבא שלי היה דיין בבית הדין הזה. הוא בחר איזה 11 מכל הארץ, מכל האזור הוא בחר דיין אחד. תמיד החכמים שמצד אחד דיינים, מצד שני יד בכל התורה, אריות. ומכל הדרום הוא דלה את אבא. והיה להם פעם בשבוע יושבים איתו, אני חושב בימי רביעי, מיד השעה בבוקר עד אחרי הצהריים בבית שלו. 4, 5, 6 שעות, השתלמות. על כל הבעיות שעלו אותו שבוע. ככה במשך הרבה שנים. אז הם היו שם, היו צריכים להיות שם, היה חלק מהסדר שלהם. ואז הלכו כולם יום אחד, והיה מאוד חביב עליו, אז הרב המשיך לדבר. עד פעם נגרע שיחה בעניין של ההספקים שלו. אז הוא סיפר שהוא היה צעיר והלך להיבחן אצל רבי עזרא עטייה. המסכת גיטין על הש"ס, הוא חזר לפני כן כל מסכת 60 פעם. בחור צעיר. איך חוזרים 60 פעם בספר של היום? אם ילך לפי השיטה של ישיבות קושיות ותירוצים, אפילו יתדו להספיק. איך עושים את זה אם לא בדרך הזאת? פעם אחת שמעתי אותו בפה שלו שהוא סיפר, שהיו הולכים לאפות מצות בערב פסח. כמו שמקובל אצל הרבה עובדי השם. תמיד יודעים שהוא לחוץ בזמן. הוא ראה הגיע, הוא עומס חיכה בסוף. כל אחד היה לו שקית של קמח שלו, מחכה שהגיע התורו, והיו מכבדים אותו לה. ואז הנה, יראה דבר, משהו מופלא, ממש מופלא ביותר. הרב היה מחכה בן החמש לי זמן. כשהוא נכנס, הוא התחיל,
כשהוא נכנס הוא התחיל, כשהבאים הרב, כשהוא נכנס הוא התחיל אור ל-14, מסכת פסחים, הוא חיכה שעתיים בתור, בשעתיים שהוא חיכה הוא סיים כל מסכת פסחים, גמרא לא משנה, הוא סיים כל מסכת פסחים, כל מסכת פסחים, ברוכים הבאים הרב. איזה יופי, הוא סיים כל מסכת פסחים בשעתיים, אפילו תהילים אתה נתקע לך לשון בשעתיים, איך הוא עשה מסכת פסחים? שיגרת לשון, אז הרעיון זה ניצל זמן, וזה מתנה גדולה, וזה לא בא על חשבון איכות כלל, זה שתי מהלכים שנצטרכים לשתיהם, אבל שאדם מנסה לזמן, זה מביא אותו למקום מאוד מאוד גדול. והוסיף על זה גם דברי קודשו של רבי נחמן הקדוש בקוטי מאורן תורה ואב, שאדם צריך להיות בקי בהלכה ברצו ושוב. כשאדם לומד את הגמרא, אחר כך ניגש ללימוד ההלכה, הוא נקרא בקי בשוב. שהוא לומד רק הלכה, בלי גמרא, ארצו. אבל לפי דברינו שעכשיו אמרנו שאדם מתרגל בכל התורה, זה ארצו בשוב. אבל שוב, הכוונה התיישבות שיבוא אחר כך, אחרי כמה פעמים שאדם זכה להקיף, זה כבר משקל. איפה ראיתי את זה? שלה הקדוש. שלה מסכת שבועות. מי שיש לו הוצאה של עוז והדר, אז עמוד ח', שם הוא כותב את זה, משם הוא מתחיל את המהלך, זה מהלך ארוך, שם הוא מתחיל, בעניין החילוקים, ושם הוא מביא, בהמשך הוא מביא את כל העניין הזה, תחי איך נעשו ראשי ותוספות, כל גדולה הראשונים, אם לא ריבוי האמירה, גם גמרא מפורשת, עבודה זו ראיתת, והמרה, לעולם להיגרסין, שם אגב דמש כך, אף אגב דל אדמה היא כמה, דכתיב גרסה, נפשית, אהבה גרסה, כתיב ולא תחנה, ידע מה יקמה, ומראשי שלה רבו ידע לפרש לו כלום. אז מה הפשט? היא גופה. הרגילות. ואז שיבוא לשלב הבא להתיישב בדברים, כבר זה משקל גדול. פעם אחרת הסביר לי אבא שזה גם תלוי הרבה בגיל. יש חילוק עצום בין גיל ה-10 לגיל ה-20, ל-30, ל-40 והלאה. וכל עשור משתנה עוד יותר. בגיל 30 לראשונה מתחיל להתמתן זרימת הדם בגוף. בהתאם לכך מתחילים להתיישב. ובגיל 40, לבינה כבר מתחילים לשקוע כבר. בחסידות מובא, כמרנה, עד גיל 32 צריך לציב יעד פעם ראשונה לסיים כל התורה כולה. שאני אומר כל התורה אני מתכוון כל החמישה חלקים. תנ״ך ושס משניות, מדרשים, בבלי, ירושלמי, תור, בית יוסף רמב״ם, שולחן ערוך, חריף, רן ראש, עיקר הדברים, נגלה, זוהר, שמונה שערים, עץ חיים, כתבי ארי, ועליו, וחסידות מה שיזכה, מה שיחטוף זה ברכה. ואז אפשר, ואפשר, מי שמנצל זמן אפשר, מי שמחכה לחלומות, אז יש גמרא מעילה יוזיין, תענה לו תשובות. זה ילך לניצל בזמן, וזה הקניין הראשון בתלמוד, וזה חלק מהמתנה של האדם שזוכה לנצל את הזמן, וזה גם צריך להתפעל על זה, לבקש את הרחמים, לבקש הרבה הרבה רחמים, ומתוך זה גם מתגבר בליבו של האדם אהבת השם, וניסיון מוכיח מי שתחיל לנצל זמן לשם שמיים בלי בליטות. אני לא מתכוון ללכת ברחוב עם ספר פתוח והתעקע בעמודים. זה משוגע, זה לא... תלמדו כלל, כל יתר כנתול, כל בליטה, יש בתפיסה והחידה של סמך מהם. היה חזוני של אבא שלו אומר, מי שרוצה שעין הרע לא תשלוט בו לעולם, לא יעשה אף פעם דברים בולדים. אל תוריד משקפיים בדרך, ואל תתעקע בעמודים, ואל תעשה פרצופים, תנהג רגיל. שאוכלים תאכל, שישנים תישן. הזמן, בינו ובינו. אף פעם לא ראים את צדיקי אמת שעשו את הנהגות חיצוניות. מהנהגות חיצוניות לא נושאים, אין עניין. מי שעושה לשם שמיים בתמימות, קדוש ברוך הוא לעזר וסיוע גדול אצלו.
ועל כגון אלו אמרו תבואי לגמרי דמרי בסייה, אשרי מי שאדונו בעזרו. וזו זכות גדולה מאוד שאדונו בעזרו, שאדם מאפשר לקודשי ברוך הוא להיות בעזרו. וזה ממש מתנה מאוד מאוד גדולה. לכן צריך לזכות להתאמץ, להיות ראויים, שהתורה תחזר אצל האכסניה שלה, ותקבע משכן בתוכנו. ובקרבנו ממש תחנה שכינה הקדושה, שהביאה בך שאיתו פתחנו. וזה הכלל הראשון של הקניין הראשון בתלמוד. אז גם הידי ריבוי הלימוד, וגם ניצול הזמן, וגם שעיקר עמוד השדרה של התורה, זה לימוד השס. שס בלי להגיע לחל מעשה זה חסר. אם שואלים אדם עכשיו שאלה מחלוקת, ברבו כל הכבוד, לא חידשת לי כלום. אין הלכה שבה מחלוקת. צריך לשמוע את המילה מותר אסור. מותר למה אסור למה וכל בסדר. וזה כוח של מורה הוראה. בשביל להיות מורה הוראה טוב, צריך להיות בקי הרבה. בשביל בקי צריך לנצל זמן בשתי דברים נוספים שאמרנו בהתחלה. קדושה, קדושה וטהרה זה שתי שלבים. אי אפשר לדלג עליהם, טהרה וקדושה. שמירת העיניים ושמירת הלשון. שיש את העמוד האמצעי, אז זה כולל את הכל בעזרת השם. ואז בעזרת השם מה שאתם יהיה מאורך. חלילה שזה חסר, לשון הפוסקים נקרא מסתכר, אל צרור נקוב. חור בקוס, זה לא צריך הרבה עניינים. לכן, הקדושה זה לא דבר נפרד, זה בלתי נמנע. זה גורם להכל. וזה גורם חורבן עבדתה, או גורם להשראה השכינה. ושאדם זוכה ללמוד הרבה תורה, בתוך זה זוכה לאהבת השם, חוצת כל הגבולות. ומפה אפשר לטפס על הקדימה. מפה אדם יזכה להגיע למעלות מאוד מאוד גדולות. מאוד מאוד גדולות. וזה זכות עצומה מאוד. אבא הוסיף עוד כמה כללים שנסגור את הקניין הזה לפחות. ושחשוב להקפיד על עוד כמה כללים נוסיפים בצורת הלימוד, שיהיה יותר קל גם להבין ולזכור את התורה, לפחות חלק מהם. דבר ראשון בסיסי בשם רבי אליהו לופיאן, ושהקניין שבתלמוד, אלא אם כן מתמיד אדם בלימוד, או לומד קטעים קטעים, מזמן לזמן, אלא תמדה גדולה בלי הפסק. כבר בזמן שהוא יושב ללמוד, אין שיחה בטלה, ואין קפיצות, ואין מי שכבר נכנס לסדר, רמה חברים בתוך העניין, וכל הגנבי זמן מסביב הולכים. פעם אבא סיפר, שחסיד אחד, חסיד אצל הרבי מלובביץ', ענה לטלפון באמצע הלימוד. היה סדר, טלפון זה אצל, ענה רגע, והרבי קלט, זה הרבי קרא לו אחר כך, הוא לא אותה שומר שבת, זה נבעל בשאלה. אמר לו, בטח, מה חסיד? בטח שומר שבת. אז אמר לו, אם הטלפון מצלצל בשבת, אתה עונה? אוי ואבוי, מה פתאום? אמרת למה באמצע הסדר אתה עונה? מהי שבת? שמע די קודשי ברוך הוא, נכון? שמע די שלי מכל סתרו, אומר זוהר. ומה זה תורה? שמע די קודשי ברוך הוא, תורה כולה שמותיו. אז איך באמצע שאתה מזכיר שמות שלו, אתה עונה טלפון? זה טענה מרגילה מאוד. הרצף הזה זה מתנה. הנה רבי לופיאן הביא את זה. אם תגיד רבי נחמן אם יעקמו את האף, תגיד להם רבי לופיאן כן, הם לא מבינים שכל הרבי לופיאן כולו זה רבי נחמן, יסודות של רבי נחמן. קחו כל המכתב מאליהו, זה עתק הדבק של כותב מאורן. אבל לא משנה, הוא היה ביתן. מוכן שתגיד גם בשם מישהו אחר, הכר שתביא את הדייסה שלו לכל מקום. אבל הנה תראו איזה יופי, אז בדקות האלה זה ניצול הזמן, זה מתנה גדולה מאוד. עוד דבר, שמה שיגיע בתמודו בצילה מחכים, לא צריך להבליט שום הספק, מה שתספיק ברכה זה דברים שהצניעות יפה להם. בחלב הארץ, חלק ב' כתבנו פרק ו' שם לדון, יש דברים שנכון להצניע, השמור בגמר המציאה, בענית לתמילה, בפוריה ואושפיזה וכל מסכתה, אבל לפעמים קצת חינוך הילדים. נכון, דווקא מול ילדים, כן להדגיש, בפרט בדור שלנו. למה? לעורר בליבם קודם כל אהבת השם, ולהוליד בהם שאיפות, וקדושה ורצון להתקדש,
ולטוע בקרבה מירת שמיים. הם צריכים להשאר בשם, לא, שלא בלה, לא מבזבז את הזמן. ובזה לא כדאי לשחק, וזה כן כדאי. גם ילד שגדל בבית ששומע את אבא לומד תורה בלילה, אי אפשר שיהיה בטלן. 2-3 בלילה ילד קם לשירותים, שומע את אבא מנגן גמרא. זה עושה את שלו, לא צריך הרבה דבר. הוא רואה את אבא שלו, 20-30 ספרים על השולחן, כולם בשימוש, כולם פתוחים, כולם בניין. הוא אבא שלו טעול, לא משנה, יכול לכל יום עובד ברמה חברים לפרנסה שלו, מסכן מה יש לו. אבל שעתיים שלוש של הלילה מסתער על התורה. זה הופך אותו להיות כלי קודש. כלי קודש! תראה, ילדים האלו לבד, הם ירוצו לו על מה של התורה. הוא אבא שלהם קולים עם הטלפון הזה, קולים חטט בו. מה יש שם? שמות קדושים, מה יש שם מפורש, מה יש שם? מה יש שם חוץ מזבלה, מה יש שם? צריך אחריו לטבול בנער דינור. למה צריך את זה בכלל? ועם אבא שלהם מצד הזמן, זה עושה את שלו. הילדים קולטים את הדרך אגב יותר מכל הבינה ובינה. ילדים אבא קדוש, יש לו רשם של אבא קדוש. קדושה זה לא לגלגל את העיניים בשמיים. קדושה זה פשטות, תמימות. לחיות את השם ברמה חברים, בשיא הפשטות. בלי שום סימן חיצוני. וזה מפתח. בבסיס לכל זה צימאון. הוי כל צמא לכל עם. כשאדם צמא לתורה, אז אוהב כסף, לא יסבע כסף. הוא מודרש כל את אוהב תורה, לא יסבע תורה. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. וזה מסתרף לקניין של בית הלמוד. דבר נוסף, לימוד יסודי מורכב משלושה שלבים. קליטה, השכלה והשפעה. אדם למשל לומד גמרא מסכת עירובין. רוצה להיות בקיא ברמה שיוכל להסביר את הגדרים של הנושא בצורת הפתח, לחי, קורא, דיומדין. בהתחלה הוא קולט את המושגים. זה מורפל אצלו. שלב שני מתחיל לעיין מחשבה וריכוז שלו, הם ממש רק בלימוד. עובר על המפרשים, לומד את הסוגיה, מקיף מכאן ומכאן, מכאן ומכאן. אחר כך, ישלים את ההבנה צריך את השלב השלישי, ההשפעה. שידע שהדברים מסתדרים לו בראש, הוא גם יודע איך לערוך אותם יפה, באופן בהיר כל כך, ואז אפשר להביא את הדבר, זה כוח של מחשבה ודיבור. וזה מתנה שנעשה גם זה את ריבוי הלימוד. ולכן אשרי אדם שזוכה לנצל את הזמן. וזה לפחות קניין ראשון של בתלמוד. אז הנה השיעור של אתמול והשיעור של היום, שלמנו קניין אחד. אתמול היה חלק א' של בתלמוד, והיה חלק ב' של בתלמוד. והעניין שאני אמרתי שניצול זמן, זה בדוק הוא נושא, שזה גם יועיל לפרנסה שלו שיהיה ברווח. תבדקו את זה. תבדקו את הדבר הזה, כמה פלא פלאים כמה שזה עובד. מי שמנצל את הדקות הקטנות, פרנסה שלו מתברכת. בחלב הארץ כתבנו משם ספר, שם בית הלל, תקון חצות עם בית הלל, אז הוא כותב שם איזה 70 דברים על מי שלומד בלילה. פרט מאחר חצות או עמוד השחר בזמנים האלו, ואחד מהם פרנסתו מזומנת לו. יש ברכה. יש ברכה מאת השם. ואי אפשר שלא להיות אחראי על מה שאדם תחייב עליו, אבל יש לו ברכה. וזה דרך וכוח של כל הצדיקים של עם ישראל, כל הגדולים האמיתיים, זה ניצול זמן שלהם. ולפום חורפה גם עזרו להם מהשמיים. מה גם שאדם נכנס ונכנס ונכנס, גם הקדוש ברוך הוא עזור לו בזמן קצר להכיל הרבה. וגם כשאדם מגיע השלב שצריך, ובלית ברה, לעשות מסע עם, או להתקדם בכמה דברים, הקדוש ברוך הוא עזור לו במאה זמן, להכיל הרבה. על דרך שמרו בגמרא שם, ברוך הוא מתור שחסידים הם, גם תורתם ומלאכתם, מתברכת, משתמרת, מספיקים הרבה הרבה דברים, בזמן קצר, יש להם ברכה בזמן. כמו ארץ הביא, אותו דבר גם המוח שלהם והלב שלהם, תראו גדולי ישראל, הכוח שלהם זה ליבם כלב הארי. יש להם כוח הכלה גדול מאוד. וזה רק לימוד תורה. ואין דבר שיכול לפעול אושם וישון בעולם,
יותר מלימוד תורה. אחד שתחפשו סגולות והכל, נעצרו את הזמן. יותר מכל הסגולות, זה לימוד של צדיק. עד שתיסו לפה ותלכו לפה ולשם, תלמוד את תורה של הצדיקים. מה שפתותיהם דובבות, מה זוכים לעשות להם נחת, להחיות אותם, למשוך אור וחיות בכל העולמות. ואז הם גם עומדים ומגנים על האדם. יש באיגרות של הרבי הרייץ, באיגרות של הרבי הרייץ, אני חושב חלק ח', נראה לי עמוד קוף למד ח', 138, גמרת בהצלחה. שם הוא כותב משהו מאוד מעניין. כשאדם לומד תורה של צדיק, אז עולה מלאך במחנה של מיכאל שר ישראל, להיכל של הצדיק בעל התורה ההיא, ואומר לו עכשיו, פלוני אלמוני, הוגה בתורה שלך בספר פלוני. ולצדיק נמשך מדרגה ותועלת מזה, לכן כי הוא יכול לצדיק נהיה בעל חוב לאותו אדם. אז מיד הצדיק עומד לפני הכיסא הכבוד לבקש הרחיים על אותו אדם. וזה סיבוכין למה שאמרו בשם בלטניה, שאדם שצריך ישוע ילמד כמה שורות, יגיד רבי יושיאני. איך רבי יושיאני, מה? מישהו שאל אותי פעם, זה לא דור של המתים? לא, מה פתאום? זה התקשרות בנשמת הצדיק. והצדיק מליץ יושר. נמצא שעד שאדם ינסה לעשות כל מיני סגולות של שלב בלב, וכל מיני תותים ומנגו, ולתלות נעליים וסנדלים, וכל מיני שומים, ילמד תורה בשיא הפשטות. איזה כיף לזכות כל יום, ללמוד כל חמישה חלקים שבתורה. אני אומר לכם, זה ממש זכות גדולה. רבי נתן, היה לו רק בשולחן ערוך לבד, 13 סוגי סדרים. רבי נתן, היה לו רק בשולחן ערוך, היה לו 13 סוגי סדרים. היה לו יום שהיה לו מוכין דגדלות, כל הנושא כלים. היה לו יום של רדיפות כל כך קשות, בקושי יוציא את המילים של שולחן ערוך על הסדר. לא יכול יותר. היה לו יום רק על הדף, יש יום סביב, יש יום רק מרן, רמה ושחטז, בהבטב. היה לו 13 סוגי סדרים, אבל לא עבר יום בלי שולחן ערוך. וככה כל הצדיקים. וכל חלק, ותזכרו עוד דבר, הדור לא יצטרך לפעל הדור. הדור חזור, הגרסה, ריבוי האמירה, זה מתנה, כל המתנות. כשהיינו בחורים צעירים, היה מחלוקת בשיעור שלנו בישיבה, בין המחלוקת מתוקה, אווירה של תורה. איך נכון לקבוע את הבניין, רוב היממה, בלימוד בעיון, כמו שרגילים בישיבות, בירור סוגיות לעמידתה של תורה, או בבקיאות, או לחצות את היום. עכשיו, אמנם למדו ישיבות אשכנזיות, ישיבה אשכנזית, אבל היינו ספרדים, אז מה? למה ללכת? זה ילד נורא. הרבנים שלנו, אז אמרו, מה נעשה? את מי נשאל? שמו עיניים על הרב עובדיה. ומי הגיע לרב עובדיה? שמו עיניים עליי, אבל עוד מישהו. אני דגלתי שצריך להספיק. הוא דגל שצריך לעיין כל היום. אמרו טוב, ניקח משתי הקבוצות נציג נציג, אז לקחו אותי ולקחו אותו, אמרו, עכשיו צריכים להגיע לרב עובדיה. איך נגיע לרב עובדיה? אז יכלתי להגיע בסייעת השמיע, היה לי דרך וגענו. אני מקצר, לא משנה, גענו, וסיטואציה יפה, אמרתי לו, מה נעשה ניסה שבת, ודודה שלי, חוד של אבא שהייתה גר בשכנות של הרב, אמרתי זה מצוין. ערב שבת אמרתי לו, נבוא נראה את ההנהגות שלו, נלמד מה הוא עושה. הוא רוצה לקפוץ ערב שבת, אמרתי לו, תיזהר, שלום שבת שלמה. לא קופצים על צדיקים, צדיקים זה לא חברים שלנו. נביאה אל תראות, חכה מהצד, זה הרבה גחלת. בוא נחכה לבוקר. עוד אותך שחית רצה לקפוץ אלו, אמרתי לו, אין לך שכל. טבלת במקווה, עשית הכנה, איך אתה ככה קופץ? תן לו להתפלט, תתכונן דעתו, רמם כתב, תתיישב. אחרי שחרית, אמרתי לו, חכה, הוא לי למה לחכות? אמרתי לו, מה נגמר שבת, עשית הבדלה? תחכה, מה אתה מחכה? תן לו שהוא יהיה כלי להכיל אותך, תוכל לקבל את מה שאתה צריך. ראיתי אחרי התפילה מלווים אותו הביתה, אמרתי, בוא נלווה גם. לפני שנכנס לבניין שלו, עצרו את כולם, אז אני ניגשתי, הזדהיתי. ברגע שהזדהיתי, נפתח לי הדלת. אז אמרו לי, כן, בני, מה אתה צריך? אמרתי לו, אנחנו צעירים, היינו בני 14.
ויש מחלוקת בין החברים בשיעור, איך כדאי להשקיע יותר, בעיון או בבקיאות. הוא נשאל אחרת, איך הרב עשה? הסתכל לי בעיניים, הוא אומר לי, יש לך כזה אבא גדול ואתה בא דליי, מה אתה טיפש? אמרתי לו, על דעתו באתי לרב. אמרתי, טוב, כבר באת, אני אגיד לך, אבל לאבא יש לך אבא גדול, תכיר. אתה לא יודע. אבל צריך גם שהם ידעו. טוב. הוא לימד את השולמה, אני עשיתי? אמרתי לו, כן. אני עשיתי בבוקר עד 2, עיון. מ-2 עד הלילה רק בקיאות. אמרתי לו, מצוין, תודה רבה זו. הסתכלתי לחבר בפניו. אמרתי לו, אתה מרוצה? אתה שמח? יאללה. וחזרנו. כמה שידרשו לכם אחרת, כל הגדולים עברו במסלול. ומי שמנסה לזמן, יודע יוקר הזמן. מי שלא מנסה לא יודע יוקר הזמן. אתם לא יודעים כמה זמן קטן, עבוד, הולך בין הידיים. והדקות האלו הם המתנה של החיים שלנו. תזכרו, אחרי 120 שנה אנחנו נדע להכיר ולהוקיר את הדקות היקרות האלו. מסדרים של 3 דקות ו-2 דקות ו-5 דקות, אתם תסיימו את כל התורה. בלי גוז מה בכלל, קחו ספר מוסר, 2 דקות. אתם תראו 2 דקות ותראו מה יקרה אחרי חודש. פה ממש לא מוצא שתלכו עם ספרי ניידת, לא. אל תעשו שום סימן חיצוני. אבל בן תורה יש לו כל מקום את הפינה שלו. וככה דרכם שלו עובדי השם. גם שהוא עושה שליחות שלו, כל בסדר, כל רגע פנוי, ברוך השם. הוא עסוק. ושאדם מקבל לעבור לתורה, מעבירים ממנו כל שאר העולות. זה הקיין החשוב של בית אבות, שריבוי הלימוד ומעלת, ריבוי הלימוד עולה על הכל, שגם ניצל מיצרה וגם ניצל מקומי למראים בישים, וגם הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע, קדושה, שמחה, טהרה, ברכה, וישועות לרוב, וזה זכות מעל כל הזכויות. זה יהיה רצון שנזכה כולנו לכתר תורה, ובאותה נשימה נזכה לתשובה שלמה על כל הרגע שהלך לבטלה, כל הרגעים שאנחנו בחושך שיחזרו לקדושה, על ידי ניצול זמן בטהרה ובקדושה, ומתוך זה הקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם שפע של בריאות, באריכות ימים ושנים טובות, מלוך אופניים של בריאות ופרנסה וסייעתא דשמיא, כל אחד במה שצריך, מי שצריך לבנים שיזכה לבנים זכרים, מי שצריך לזיווגים לו לבניו ולבנותיו בקלות, מי שצריך לפרנסה ולשום אדם, לשלום בית ולשמחה וכמה גרמים שכל תמיד מועיל, סייעתא דשמיא מעל הכל, בעזרת השם בעיקר גאולה שלמה ברחמים, תוך אהבה ושמחה ודחילו ראשי מושגי, גם בזכות הצדיקים בעלי הילולה, יהושע בן נון שהוא ידע להעריך את השם משה רבנו, שזה כל התורה כולה, ורבנו מערכו מחרתיים מרצה השם, שזה כל עולם הפלימי, השתבח שמולד, יאירו ויגנו עלינו, אלף המגן, צינה וסחרה, שפע וברכה, אמן כן יהי רצון.